חברים יקרים, השבוע במעריב דודי פטימר כותב על 100 המשפיעים של מעריב, וככה מביא איזה כותרת שאומרת שעומר אדם הפך לכוכב דווקא בגלל האנטי-סטריות שלו, והוא כאילו מביא אותה באיזה יציאה ובהבחנה שלא דיברו עליה עד עכשיו. אני רוצה לדבר עם דודי שנמצא איתנו על הקו, עיתונאי ומבקר מוזיקה. דודי, מה העניינים? מצוין, צביקה, מה שלומך? מה שלומך, ידידי? נהדר, נהדר, תודה. תשמע, כולם מדברים על הקריירה של עומר אדם, תשמע, זה דבר שאנחנו מדברים על עומר אדם, גם משמיעים אותו בלי סוף, גם, אתה יודע, תוך כדי שאנחנו מדברים, הוא פתח מופע, סגר אותו, מחר אותו, וכבר יש עוד אחד, כאלה. עכשיו, כאילו, הוא הופך להיות איזה סופרסטאר בגיל מאוד מאוד צעיר, דברים שפעם, אתה יודע, היו מעמדים אייקוניים כאלה, נכון? יורם גאון. למשל אדם, קח את אדם. כל עמד, אבל זה היה כאילו בגיל טיפה... מאוחר יחסית, 30 ככה. וגם אף אחד, ולא הייתה כזאת אחדות לגבי הישראליות והסמל הצלחה. יש פה משהו כאילו שאין עליו ויכוח בכלל, נכון? נכון מאוד, כי לדעתי לפחות, עומר אדם מייצג היום את הארץ ישראליות החדשה. זה כבר לא הדור של שלמה ארצי שציינת, יורם גאון וכל זה, שאלה היו כמובן בתקופה ההיא סטרים ענקיים. עומר אדם מביא את... גם היום, גם היום. היום, כמובן, אבל היום זה לא סטריזם, היום זה כבר אייקון. אייקון, הבנתי. אל תאמר סטר, תאמר אייקון. בדיוק, בדיוק. ועומר אדם בדיוק בדרך הזאת, הוא עושה בדיוק את הדרך שהם עשו, רק כמובן בעידן אחר. אנחנו בעידן הרשתות החברתיות, הסטורי והפייסבוק, ועומר אדם הוא בזמן הנכון ובמקום הנכון, וזה לא נכון להגיד שהוא חדש כאילו די בתחום, כי הוא כבר איזה 10 שנים מאז כוכב נולד. זה מה שרציתי לומר, כאילו יש משהו בעומר אדם שאנשים חושבים שזה קרה בשנה שנתיים האחרונות, אבל למעשה הוא בנה את עצמו הרבה הרבה שנים, וכאילו התחיל בסוג של, אתה יודע, אני מרגיש שנוח לדבר עליו, כי הייתי שם באווירת כוכב נולד שהוא שוחרר, וכאילו אצל בעולם הישן זה היה נחשב למינוס. הדבר הזה בנה אותו, כי כאילו האנשים אמרו, תראה, הוא היה ילד, הוא לא היה ילד, אבל החשק שלו והרצון שלו להצליח וכו' וכו', כאילו שם התחיל איזה משהו unpolitically correct שבונה אותו כל הדרך. אתה מסכים איתי? מסכים מאוד, כי למעשה כבר אז, כאילו באותו רגע, כבר היה ברור שיש פה איזה משהו. לא ידעו אם זה אתה יודע, הפוך למשהו שיתפתח לקריירה, אם זה יהיה רק את הרגע ואז הוא ייעלם. היו לא מעט... כשהוא היה בכוכב, אני יכול להגיד מתוך בן אדם שרעז את ההצבעות, ואז היה הצבעות לא ברמו שיש היום. היה פי 100 ופי 200 ופי מיליון עם כל כך הרבה הצבעות, ועומר אדם היה כמעט באהדה, כשהוא היה עוד בכוכב, שרק התחיל כוכב באודישן, אנשים הצביעו לו ברמות שהצביעו לנינט. זאת אומרת, זה, הוא היה אהוב ברמה קיצונית, גם בכוכב בתור ילד נער. אז היה ברור שהוא הולך להגיע רחוק, אבל בין זה לבין מה שהוא נהיה, זה עניין של ניהול, זה עניין של פוקס, זה עניין של מה לדעתך. דבר ראשון, ניהול ושיווק, יש מאחוריו מערכת, כמובן, אסף פטדגי, אבל כמובן כל הצוות שעובד איתו זה צוות מבריץ, שיודע איך להפוך אותו לסטאר גם בלי שהוא מתראיין. אם תשים לב, בשנים האחרונות הוא לא מתראיין לתקשורת, ורק מגביר את הסקרנות של התקשורת, את ה... מה זאת אומרת, אחי, אתה יודע מה הבדיחה לא אומר? שהוא ובני גנץ עובדים באותה שיטה. לא להתראיין לתקשורת, תקשיב, זה עובד. עובד לגמרי. רק חסר לי שהוא יוציא שירים עכשיו, אתה יודע, בני גנץ, זה כבר יהיה. מה, הוא עשה כמה ערבי שירה בציבור, בני גנץ. כן, בדיוק, ואני אומר, לאור הערבי שירה, אתה אומר סבבה שישיר בערבי שירה, בוא. שעומר יעשה את העבודה. כן, בקיצור, אז עומר גם, אם תשים לב, הוא, כמו שציינתי בכותרת, הוא האנטי-סטאר. הוא לא משחק אותה שופוני, בלי דאווינים של יותר מדי להיראות כמו דוגמל, אתה יודע, מהז'ורנלים כזה. איך פעם הייתי קורא להם זמרי פלסטיק, כאלה שאתה יודע, נראים מושלמים, אבל הכל אשליה. עומר אדם לא משפש להראות את הקרס שלו. הוא מראה את מה שהוא באמת. את האנושיות. בדיוק, בדיוק. וזה מה שמדבר לאנשים, כי הרי כולנו בני אדם בסופו של דבר, וכשיש מישהו שאתה יכול להתחבר, למצוא איתו מכנה משותף, בין אם זה בשירים, בין אם זה במראה, בין אם זה במה שהוא מייצג, תזכה לך מאוד מאוד לאהוב את הבן אדם הזה. כאילו הנגישות הזאת באה לידי ביטוי גם בתחושה שהוא נגיש לכולם, למרות שהוא לא נגיש כמו כל זמר ברמה שלו,
אבל התחושה שהוא נגיש גם בהופעות, ואני חושב אולי תסכים איתי גם בחומר המוזיקלי שהוא עושה. זאת אומרת, הוא עושה גם שירים שהם הארדקור של דחקה, של שמח, של צחוקים, אבל הוא עושה גם פתאום יציאות שהן מאוד מאוד איכותיות. נכון, זה בשנים האחרונות הוא עבר תהליך מאוד מגובה של התבגרות. בהתחלה היו שירים, אתה יודע, בניתי עלייך, ואלי ואלי, שזה באמת היה יותר כיוון הדחקה, לפחות ככה זה נתפס בעיני חלק מהציבור. אבל בשנים האחרונות עומר יודע לבחור בפדנטיות, בפינצטה, את השירים שהוא מבצע. אני לא מדבר רק על שני משוגעים, אלא כל מיני שירים, אוהבת אותי אמיתי, ואחרי כל השנים, שזה יציאת בלוז מטורפת. יציאה, אחד השירים היפים. בקיצור, אז עומר היום הוא לא אישה להגדיר אותו זמר מזרחי. בין זה לבין בוקרסט, אתה מבין? זה כאילו... נכון. וזה מה שעושה אותו מה שהוא, אני חושב, שפתאום... כי הוא רב גוני, הוא יכול לקחת ל... וגם, אתה יודע, הפרסומת של אוצלי גוצלי, שפתאום בחזמר, ולקחת את זה לצחוקים, ואתה רואה שהעולם שלו הוא ורסטילי מאוד, דווקא כשאתה רואה כאילו בן אדם שבכוכב נולד או בהתחלת הדרך היה עומד כמו עץ, אתה מבין? כאילו ושרק. אז יש בזה התפתחות נורא גדולה. תשמע, אני יכול לדבר על זה עוד שעות. הקיצר, כרטיס, נכון. אתה יכול לסדר אותך קשרים מקסים? לא, אין לנו כרטיסים. אני, האמת, לא הייתי אף פעם בהופעה שלו, אגב. לא היית? לא הייתי בחיים. די, טוב. אבל מה? אני אספר לך משהו. לא. קוריוז כזה, הייתי בהופעת השקה של עדן בן זקן לפני איזה שנה וחצי, ואומר בא לפני שהוא התפוצץ, אתה יודע, ברמה הזאת. והוא בא ככה פשוט עם גופי, חולצה כזאת פשוטה, לבנה. איך שהוא הגיע, אנשים התנפלו עליו, ואדם ברח ישר. כבר אז היית מבין איזה... והוא התערבב בין כל האנשים. לא בא עם, אתה יודע, רחוק וזה. טוב, דודי, נעמנו לשוחח איתך. אנחנו נמשיך ונתייעץ בך כל פעם שנעמוד באיזה פרץ של סקרנות לגבי מי מה מו. תודה רבה שפינית הזמן, דודי פטימר, עיתונאי. תודה לך, צביקה, היה חלום. חבר יקר וגבר נאה. להתראות, ידידי. ביי, תודה. ביי. זהו זה, חברים, אתם לא מאמינים, אבל נגמרה לה השעה השנייה. הזמן אף כשנהנים. תודה רבה לכם, היה לי באמת כיף כאן היום. גם חנכנו כמה פינות חדשות, גם שמענו מוזיקה טובה, גם למדנו כמה דברים, גם הצלחתי בכל מה שהעמדתם אותי באתגרים. תודה לאינבלי, תודה לשירני. תודה למאור הביטבול, תודה לאש לבקר, תודה לקדוש ברוך הוא השתבח שמו, תודה לרדיו דורם, תודה למי שהביא לי את הסנדוויץ' פרקסה, שעדיין לא הגיע, אבל הוא בדרך כבר שעה, כי אמרתי, אני לא יכול יותר למה לכם דגנים. תודה לזה שיוצאים לפרסומות וחדשות ונגמרת התוכנית ואני יכול לאכול, כי אני רעב. נהיה פה גם מחר, באותה שעה. כל טוב חברים, אהבתי להיות איתכם גם היום, נתראה מחר.